לכולם. רישיון נהיגה בבקשה, בוא לפה. רישיון נהיגה בבקשה. רק שחררו לי את הרישיון. אוקיי. הרישיון כאילו יכול למשוך אותו במשרד הרישיון, כי עשיתי לי פסילה של משרד הרישיון. איזה פסילה של משרד הרישיון? מה, תעודת זהות תביא לי, מסמך אחר לזהות אותך. הרישיון הנהיגה שלך פג תוקף ב-16.1.2021. לא, זה בגלל, הייתי בשביל משרד הרישוי. מה מופיע לי פה? יש לך מסמך אחר להציג ולהציג בפניי? רישיון זמני, משהו. לא, זה מה שאמרו לי להגיע למשרד הרישוי. כרגע אתה מעוקב איתי, בסדר? אתה לא נוהג ברכב, אתה צמוד אליי. אתה מעוקב בחשד לזה שאתה נוהג בזמן פסילה פעם שנייה. אתה נוהג בזמן פסילה של קצין משטרה שלא הפקדת את הרישיון הנהיגה שלך. אבל זה מה שהוא אמר לי. אין אמר לי. זה מה שרשום לי. איפה זה רשום לך? תראה לי.